אז אנחנו בפרק ה' משנה ג', ועכשיו הספר מתחיל לאסוף את המידע שלמדנו עד כה. עברנו הרבה פרטים, למדנו על הרבה כוחות, למדנו על האורות בהתחלה, ואז הכלים 3, 7, 12, ועכשיו אנחנו אוספים את הכל, כי הכל מתווסף לכוח אחד יחיד, שדרך הכוח הזה יוצא כל מה שיצא מן הכוח אל הפועל. כל מה שקיים יצא דרך הסדר הזה. וכל מה שאנחנו נמצא, גם בעצמנו, גם בכלל, גם בפרט, גם בפרטים של הפרטים. אז לדוגמה, בגוף שלנו אנחנו נמצא את הנוסחה הזאת, וגם בכל איבר ואיבר אנחנו נמצא את הנוסחה הזאת. אז עכשיו הוא מתחיל לאסוף את המידע, משנה ג', שלוש אמות שהן שלושה אבות. שלושה אבות הם כוחות ראשונים שמהם יצא מה שיצא, שמהם יצא אש ורוח ומים. וכמו שהסברנו, האש והרוח והמים שאנחנו מדברים עליהם עכשיו, הם לא האש והרוח והמים שאנחנו מכירים הפיזיים, אלא השורש שמהם אחר כך יצא האש והרוח והמים הפיזיים. אז האש והרוח והמים הפיזי זה רק תוצאה אחד, זה רק דרך אחד איפה אנחנו נפגוש את הכוחות האלה. וכמובן שגם בפעולות הגופניות שלנו אנחנו נראה את הכוחות האלה פועלים. ואז אנחנו נמצא את שלושת האבות, ומהם יוצא תולדות. התולדות, שלוש אמות, שבע כפולות ושנים עשר פשוטות. שכולם ביחד הם אחד. כולם ביחד הם מה שאנחנו קוראים לזה כוח אחד ויחיד. שממנו יצא הכל. למה אנחנו קוראים לזה כוח אחד ויחיד? כי אנחנו מתייחסים לא לכוחות, אלו למסדר של הכוחות. גם כאשר אנחנו נעבוד דרך הכוח, גם אם אנחנו נתחבר אל הכוח, גם אנחנו נזמין את הכוח, למי אנחנו מתכוונים? לשורש של הכוח הזה. לשורש היחיד שממנו יצא הכל. והם אלה שיצאו, הם כל מה שאנחנו מכירים, כי אנחנו, ההתחלה שלנו עומד יחד עם היחיד, והסוף שלנו רואה את כל הנפרדים. כל הכוחות שיצאו, הם יצאו בתוך המהות של האדם. והמהות של האדם כולל את כל העולמות. כי בעצם זה הנברא היחיד. מה השם ברא? הוא ברא אדם. האדם שאנחנו רואים, האדם הקטן, הוא יחיד מתוך כלל, והכלל הוא מתאחד על ידי כל הכוחות עד שזה עולה למה שאנחנו קוראים לה השמיים, שהם כוכבי הלכת והמזלות. והכל מתאחד לאדם אחד גדול, והאדם הזה הוא הנברא, הוא הכוונה של הבריאה. ואנחנו כולנו חלק מהאדם הגדול. אז כל הכוחות האלה, באדם הגדול אנחנו מדברים עליו. ולא רק באדם הגדול, אלא לפני האדם הגדול. למה האדם הגדול נראה כמו שהוא נראה? כי לפני שהיה האדם הגדול, היו כוחות. והכוחות האלה, אנחנו קוראים לכוחות האלה עץ החיים. עץ החיים זאת אומרת, זה הדרך איך היחיד בחר להתלבש. וכאשר הוא לבש את הלבוש הזאת, הוא קרא לזה חיים. מה זה אומר חיים? חיים זה אומר שהוא יוצא מהשורש שלו, איפה שאין הבחנה, איפה שאין אפשרות אחרת, והוא נכנס לעולם של אפשרויות, ושם הוא מראה את הכוח שלו על ידי שהוא חי. החיים בעצם זו ההוכחה הגדולה על מי שברא אותנו. אם אנחנו נלמד איך להכיר את החשיבות של חיים, לפי זה אנחנו נדע להכיר את החוכמה של הבורא. את הגדלות של השורש. אז התהליך הזאת הוא מתלבש דרך עץ החיים. עץ החיים הזאת ניתנת מדור לדור. כל אחד מאיתנו קיבל גישה לעץ החיים דרך אבא שלו. ואז כאשר הוא קיבל גישה לעץ החיים, אז הוא קיבל גם את הכוחות שיש בתוך עץ החיים. כל הכוחות הוא קיבל לפי הסדר שלו, לפי הסדר שהיה בבריאה באותו רגע שהוא יצא לאוויר העולם. והכל מכוון בתהליך
שכל הזמן מתקדם וגורם לחיים לקבל את הטבע שאנחנו מכירים. אנחנו רגילים לכוחות האלה איך שהם פועלים, כי אנחנו לימדנו את הכוחות איך לפעול, ועכשיו אנחנו עוברים בתוך החוויה שלנו, ולא קולטים שאנחנו בעצם סידרנו את החוויה כך, ורק לכן היא נראית כך. אין משהו חיצוני שמסדר. הכל זה סידור פנימי שיוצא דרך הכוחות. והכוחות מקבלים הבנה על עצמם וידיעה על עצמם דרכנו בעולם הזה. על ידי שאנחנו מתעסקים אחד עם השני ועם עצמנו, כל התהליך הפנימי הזאת, כל החשיבה הזאת, למי אנחנו פועלים, זה לכוחות, שהכוחות יקבלו כל אחד את המיקום שלו ואת ההבנה על עצמו ואת הידיעה. בתוכנו הכוחות צריכים ללמוד איך להסתדר אחד עם השני, ואז יש שלום בכל העולמות. כי למעלה כבר יש שלום, למעלה כבר כל כוח וכוח נמצא בתחום שלו, ואף אחד לא נכנס לתחום של מישהו אחר, כי הם לא נימה. אלא בעולם שלנו, כל הכוחות מעורבבים, ואנחנו צריכים לחזור ולסדר אותם, כל כוח וכוח במקום שלו. אז אלה הכוחות שמהם יצא הכל, משנה ד' אלו 22 אותיות, שבהם יסד הקדוש ברוך הוא, יא, הוויה, צבאות, אלוהים חיים, אלוהי ישראל, רם ונישא, שוכן עד וקדוש שמו, מרום וקדוש הוא, וזה הסוף של הפרק. אז פה, בפרקים האלה יש הרבה נוסחאות, ובדברים שאנחנו נלמד היום, יש המון המון נוסחאות. אנחנו ננסה להתרכז בדרך שלנו, אבל פה הוא מלמד אותנו שבכוחות האלה, באותיות האלה, בסדרים האלה, מי שיסד, שזה השם, השם שאנחנו מכירים, כשאנחנו מדברים על מישהו, אנחנו מדברים על שם, שם זה להכיר כוח, והכוח שאנחנו רוצים להכיר, כאשר אנחנו מדברים על השם, זה הכוח שסידר את הסדר הזאת, ועל ידי הכוחות האלה, הוא סידר את הסדר שהוא רצה. ועל ידי זה, הוא עשה את המציאות שאנחנו מכירים. אז אם אנחנו נחזור בזמן, אנחנו נראה את התהליך שמייצר אותנו. והתהליך שמייצר אותנו בנוי לפי כוחות מסוימים שאנחנו עכשיו לומדים עליהם. וזה אנחנו נכיר כעץ החיים. עץ החיים מה זה? עץ החיים זה כאשר ניקח 32 נתיבות, שהם 32 כוחות שעברנו עליהם. עכשיו אנחנו נחבר אותם לתמונה אחת, לצירוף אחד, שאנחנו נבין את הנוסחה של המציאות. אז אנחנו נראה שיש סדר מסודר איך מהשורש, שאנחנו לא יכולים לדבר עליה, שאנחנו קוראים לה אין סוף, יוצא כל דבר אל נקודת הפועל. והדרך הכי קל לגשת לעניין הזה, זה על ידי כוח הדיבור. שכאשר אנחנו מסתכלים על דיבור, אנחנו בעצם מבינים את התהליך שיצר את העולמות. כי זה אותו מסדר וזה אותו סדר. כאשר אני מייצר חוויה פנימית, ואז מוציא את זה החוצה דרך הצלילים, אז אני בעצם משכפל את התהליך שבה הבורא, השורש, החליט על העולמות וגרם להם הוויה. אז זה התהליך שנקרא העץ החיים. אז עכשיו אם נסתכל בדפים, יש לנו שתי דפים. בדף אחד יש לנו את א' ב', יש לנו את 32 נתיבות, אנחנו ננסה לעבור על הנתיבות ולראות אותם יותר ברור. בדף השני אנחנו מסתכלים על העץ החיים בעצמה, הצורה שלה. והצורה הזאת היא צורה מופשטת. זאת אומרת, גם שאנחנו ניתן עכשיו שמות של איברים, ואנחנו נתייחס לכוחות עליונים כאילו הם מגושמים, אז אנחנו תמיד נבין שהאיבר הוא סימן לכוח, כמו שאנחנו יודעים בגוף האדם, שכאשר אני חושב על הפה, אני לא מתייחס לפה הפיזי, זה לא הרעיון שאני מנסה להתייחס אליו, אני מנסה להתייחס לכוח הזה שבגוף שלי, שעל ידו אני מדבר, ועל ידו אני אוכל,
אז כאן אני כבר מפשיט אותו מהתפקוד הפיזי שלו, ואני רואה אותו בפונקציה שלו, איך הוא עוזר לגוף שלי. וכך אני יכול להפשיט את הכוח הזה יותר ויותר, עד שאני מגיע לדוגמה, למאכל פנימי, למאכל שהוא קשור לנשמה. לדוגמה, כאשר אני מדבר, אז יש חלק בגוף שלנו שמקבל מזה תזונה. השכל אוכל את מה שאני מדבר. והאכילה הזאת הוא גם סוג של אכילה, אבל יותר מופשטת. אז ככה, אם אני אפשיט את העניין המגושם עד שאני אגיע לשכל שלו, אז אני אגיע לשורש של הכוח, שהכוח הזה מתלבש ומתלבש ויוצא דרך העולם הפיזי. והעבר הזאת, זה הסימן שהבורא נתן, זה לא סימן שאנחנו נותנים, אנחנו לא מגשימים, הוא הקשים. הוא הקשים את המהות של הרוחני, ועל ידי ההגשמה הזאת ברא את הגשמי. אז כל גשמי שאנחנו נמצא, זה בעצם כבר הגשמה של כוח רוחני. זה המשמעות של גשמי. אז כאשר אנחנו נייחס לעבר את הכוח הרוחני שלו, אנחנו לא מגשימים את הבורא, אנחנו רק מסבירים שהבורא הקשים את הכוחות שלו, כדי שעל ידם אנחנו נבין את המקורות, אנחנו נבין את השורש. אז כאן בנתיבות, כמו שלמדנו, יש לנו את 10 ספירות לראשונה, אלה הם ה-10 נתיבות הראשונות. והם מכוונים נגד הנקודות, קמץ, פתח, צרי, סגול. וזה נגד הספירות שהם האורות, שהם הכוחות חיים שאנחנו מקבלים מהשורש ומתלבש בנו. עשר כוחות שבאים ונותנים לנו להרגיש את המציאות. אם אנחנו נחבא את כל האורות האלה, אין לנו השגה, אין לנו הרגשה. זה כאילו אנחנו לא קיימים. אנחנו קיימים כי אנחנו עדיין קיימים במי שברא אותנו. מי שברא אותנו יודע עלינו גם כאשר אנחנו לא יודעים את עצמנו. אבל הכוחות, כאשר הם יוצאים לפועל, האורות האלה שנותנים לנו חיים, זה אפשרות שלנו לראות את עצמנו. זה אפשרות שלנו לדעת שאנחנו קיימים. וכל אלה הם כוחות איך שאנחנו יכולים להרגיש שאנחנו קיימים. זה צורה איך אנחנו קיימים, איך אנחנו יוצאים לפועל, איך אנחנו מרגישים את עצמנו כחיים. כמו שאנחנו צריכים איברים בשביל להרגיש את החיות שלנו. בתוך הכלי הזאת, בכל איבר ואיבר, אני מרגיש את החיים בצורה שונה. כן גם באורות, בכל אור ואור, אני מרגיש את החיים בצורה אחרת. והאורות מתלבשים בתוך הכלים. איפה הספירות מתלבשות? באיזה כלי? אז כעיקרון, הספירות מתלבשות בכל הגוף, ויש אפילו איברים מסוימים איפה שספירות יותר מתלבשות או פחות. אבל המקום המרכזי, איפה שהספירות מתלבשות, זה בלב. וזה היה קשור לדופק. האריזל היה יכול להרגיש לפי הדופק באיזה ספירה הבן אדם עכשיו פעיל. באיזה ספירה הנפש עכשיו באמת מנסה להוציא את עצמה. ואיך הוא היה מרגיש את זה? לפי הדופק של הנקודות. זאת אומרת שהנקודות, יש להם באמת הרגשה שאנחנו יכולים להרגיש את הנקודות האלה שמפעילים את הרוח הפנימי. והדפיקות של הלב יהיו לפי הנקודות. שיש 10 מצבים בתוך הלב, איך שהוא דופק. ובכל מצב ומצב הוא מתחבר לכוח אחר שבתוך הנפש, ודרכו הוא מקבל את החיות. אז זה 10 ספירות, ויש להם שמות. כי הספירות שאנחנו מדברים עליהם, זה נקרא הכוח של אלוהות בבריאה. הגם שכל ה-32 שאנחנו, כל ה-32 נתיבות נקראים אלוהים בצורה כללית, למה הם נקראים אלוהים? כי הם נמצאים בתוך הבינה. הם הכוחות שהולכים מהחוכמה, 32 נתיבות החוכמה, ומתלבשים בבינה. ואז דרך הבינה הם בורים. אז בראשית ברא אלוהים, מי זה אלוהים? זה אחד מה-32 נתיבות. כאשר היא מתלבשת בבינה. כאשר הכוח של החוכמה יש לו 32 כוחות, הם כולם בכוחות של הספירות. אבל כאשר הם כבר יוצאים אל עולם של הכלים, כאשר באמת אנחנו מסיימים את הספירות של האצילות, ואז אנחנו יוצאים לעולמות היותר נמוכים, שם אנחנו כבר לא קוראים לזה אלוהות. שם האלוהות מתלבשת
בבגדים יותר פשוטים, בבגדים של חול לפעמים, או בבגדים אפילו טמאים. הכל לפי המצב, איך מתלבשת הנפש במקום ההוא. אז פה, כאשר אנחנו מדברים על הספירות, הרגשת הכוח חיים, אנחנו נגיד, אבל יש אחד שמרגיש את הכוח חיים, ודווקא הרצון שלו זה לעשות עם זה דברים מאוד מאוד לא טובים. וזה בגלל שהוא לא חווה את הכוחות האלה כמו שהם שם, הוא חווה אותם לפי הלבוש שהוא לבש להם. והלבוש שהוא לבש להם זה הרבה יותר נמוך מהצילות, זה בעולמות הנמוכים של עולם הדמיון, עולם של הקליפות. אז לפי הדמיונות כמובן, אנחנו גם לוקחים את הכוחות האלה למקומות הלא נכונים, וגם שהכוחות האלה אחר כך כבר לא נראים לנו כמו שהם היו אמורים לראות. הם כבר לא אומרים לנו מה שהם אמורים להגיד לנו, הכל לפי הכלים שאנחנו מקבלים את האורות האלה בהם. אז פה הכתר, השם הראשון, זה השם איה, זה השם שאין לה עדיין צורה. וזה רומז לקוצו של יוד. כשאנחנו כותבים את השם, אז השם של הבורא זה כל העשר ספירות. כל העץ החיים זה השם של הבורא. כל הדיבור זה השם של הבורא. כי למי אנחנו קוראים כאשר אנחנו מדברים? לכוח הנפשי שתתעורר. אם הכוח הנפשי תתעורר מספיק, מי זה יהיה? זה יהיה נביא, זה יהיה אחד שבאמת מדבר עם הנפש. אז כל הזמן למי אנחנו קוראים? אנחנו קוראים כל הזמן, הדיבור קורה רק לנפש. אבל השאלה, עד כמה הדיבור מכוון שהוא באמת קורה לנפש והנפש מתעוררת? או שהדיבור מטושטש, הוא מדבר לנפש והנפש לא מבין מה הוא רוצה. או זה יכול אפילו להרחיק. יש דיבור שמרחיקה את הנפש מלהבין את עצמה. אז כל אלה הם שמות של הנפש, איך שהיא יוצאת אל הפועל ויודעת להכיר את עצמה. אז השם כולל את כל הדיבור שאנחנו קוראים לו עם הדיבור, ואיך הדיבור נראה לפי הקומה הזאת שאנחנו נלמד עליה היום, של עץ החיים, זה הקומה של השם, זה השם שלו, ככה קוראים לו. אחד מהכוחות האלה, אפשר לקרוא לו. בלי הכוחות האלה אפשר לקרוא לו. למה? כי הוא לא נתן כלים איך האור שלו יתלבש, רק דרך הכוחות האלה. אז תמיד אם אנחנו מנסים לעורר אותו, אנחנו באים דרך התפילה ואנחנו אומרים מילים שקשורים לכוחות האלה כדי לעורר את הכוחות האלה. כי הכוחות האלה כבר נמצאים בכוח בתוך הבריאה. הכוחות האלה מנהלים את הבריאה. ואנחנו מנסים להביא את הכוחות האלה גם לחלק המודע של החוויה שלנו. אז זה האור הראשון, אנחנו קוראים לזה אוויר קדמון. מה זה אומר אוויר קדמון? זה אומר שלפני שהיה שום דבר, היה זה. החוויה שלנו עכשיו, כל אחד מאיתנו יש לו חוויה שונה, והחוויה הזאת כתובה בתוך האוויר שאנחנו נושמים. כאשר אנחנו נושמים את האוויר, זה מתחיל ללכת בתהליך. כדי שהיא אחר כך תוכל להגיע למודעות. וכאשר היא מגיעה למודעות, יש לה צורה מאוד מאוד מיוחדת. והצורה הזאת מאירה את הכוחות שפעילים בה. כל אחד פעיל בכוחות שונים ברמה שונה. והכל זה באוויר. אבל איך האוויר הזה היה נראה לפני שהתחלנו לכתוב בה? איך האוויר הזה היה נראה כאשר עדיין הוא היה צח, כאשר עדיין היה נקי? האוויר זה דרך איך הבורא עשה, שאנחנו נוכל להתאחד, שאנחנו נוכל לחשוב בדומה. בגלל זה נשיקות, זה נקרא התדבקות רוחה ברוחה. כי הרוח מצטייר בתוך האוויר, ואז היא עוברת לבן אדם השני, ואז הבן אדם השני מקבל את הרוח שהיה בתוך הבן אדם הראשון. שזה נקרא לדבק רוחה ברוחה. פעם היו מתנשקים גם, על דברים שונים. גם גברים היו מתנשקים לפעמים בפה אחרי שמישהו אמר דבר תורה, היו מנשקים אותו בפה. שפתיים ישקו. זה בעניין הזה, לקבל את הרוח הזאת שמבינה את הדברים האלה. אז העניין של הרוח מתחיל באוויר קדמון. לפני שהגיע בן אדם, לפני שהמדבר התחיל לדבר, איך היה המקום הזה? הוא היה צח ומצוחצח. היה אורות מצוחצחות, שאין בהם שום פגם, שאין בהם שום דין, שאין בהם אף אחד שמנסה להפריע. אין בכלל מחשבה של אפשרות של חוסר של עונג. ואז התחיל להגיע רצון שרוצים להיות בצורה מסוימת, וזו התחילת החוכמה.
החוכמה מתחילה להביא ציור למקום שלפני שהיה ציור היה לה הכל. ועכשיו היא יוצאת כדי לקבל ציור, כדי לקבל תכלית, כי משהו עלה במחשבה. מה שעלה במחשבה זאת אומרת שהכוח מבין שדרך תהליך הוא יכול לקבל משהו ששווה. אז עכשיו מתחיל התהליך, והתהליך הזאת נקראת חוכמה. אז האוויר קדמון הזה, מי הוא בנו בכוחות שלנו? אז אנחנו נחלק את הכוחות שלנו למוח לב כבד, נפש רוח נשמה. שכך אנחנו נכיר את הדומם, את הצומח, את החי ואת המדבר. שהדומם זה כוח האפר, זה הגוף שמקבל את כל הכוחות. החלק הצומח זה הכבד, שהוא מנהל את הגוף. החלק הצומח הוא החלק שהוא לא מבין והוא לא יודע. הוא החלק שיכול להיות הכי קשוח בזמנים של אמת שצריכים להתאים את עצמנו למצב. החלק הצומח הוא לא מבין על מה מדובר. ואז עולים לחלק החי שהוא בתוך הלב. ובתוך הלב יש לנו כבר רגשות, יש לנו כבר ידיעה. אבל אין לנו עדיין השכלה. אז הלב אפשר לעבוד איתו. ואיך עובדים עם הלב? כאשר הלב נמצא בצרה, מה המקום שלו, איך הוא יוצא משם? כאשר הוא עובר למידת הרחמים. זה עיקר עבודה עם הלב. שהחי תמיד יהיה במידת הרחמים. אם הכוח החי הוא לא במידת הרחמים, הוא יכול להחריב את כל העולמות. גם את הצומח וגם את המדבר. ואז יש לנו את המוח שהוא המדבר. והוא גם יודע, והוא גם משכיל. אז בכוחות האלה, אם אנחנו עכשיו נתבונן בספירות, נראה שבכל כוח יש לנו את שלושתם. בכוח של המדבר, המדבר שבתוך המדבר, לזה אנחנו נקרא כתר. זה החלק הכי רגיש. זה החלק שלא מעניין אותו שום דבר, הוא נשאר בעונג שלו וברצון שלו. אתה לא יכול להצבן אותו, אתה לא יכול להפריע לו. זה נקרא מדבר שבמדבר. הוא הכי רגיש למצב שלו, ולכן מיד הוא מתעדכן. הוא לא מאחר רגע. לא שייך אליו אפילו, הוא לא צריך להתעדכן. הוא כבר יודע שזה לא מעניין אותו כלום, והוא בסדר. זה המדבר שבמדבר. ומה ההפך שלו? בן אדם שחסר לו כתר, איך הוא נראה? כעס. הוא כועס. למה הוא כועס? הוא מנותק. כעס זה קראת. כעס זה כאשר האותיות של כתר מתהפכות. ואז יש קראת. בן אדם ניחת. הוא לא מבין את עצמו, הוא לא מחובר למשהו אמיתי. הוא לא יודע מה מניע אותו. כוח חיצוני מניע אותו. זה כאשר האוויר הוא לגמרי מלוכלך. זה ההפך האוויר הקדמון, שהכל אצלו מתרצה. הוא תמיד בעת רצון. תמיד כאשר אנחנו מנסים לעורר מידת הרחמים, אנחנו מנסים לעורר לכתר. שזה השורש. זה היה קמץ. פתח, חוכמה, השם שלו יא. מן המצר קראתי יא, ענני במרחב יא. וזה הכוח, לפעמים אומרים יא, שזה גם כולל את בינה. היוד חוכמה והי בינה. והיוד באמת, כמו שאנחנו נראה עכשיו, בשלב הבא, שהיוד זה העוד שלו, והי שייכת לבינה. אז מה שבטוח, יא זה במוחין, בעולם של השכלים, לפני המידות. והוו ה, שאנחנו נוסיף לזה, זה יהיה ההתמשכות לתוך הספירות והיציאה לפועל בסוף. אז ההי הזה, אז היוד הזה, אנחנו קוראים לו פה יא, והוא רומז למוח. מה זה המוח? זה הכלי של האוויר הקדמון. עכשיו אנחנו יוצאים לפועל, עכשיו הנפש עומדת להכיר את עצמה, מה היא צריכה? קודם כל היא צריכה את האוויר. למה? בתוך האוויר אנחנו נכיר את עצמנו. זה המקום הראשון. ואז אנחנו צריכים לצמצם את האוויר בכלי שנקרא מוח. שזה עולם של המחשבה, שהאוויר הקדמון מתלבשת בה. וזה אנחנו קוראים לחי שבמדבר. למה? יש לה כבר כאן טבע. יש לה כבר כאן ציור מסוים
אנחנו לא נקרא לזה שום דבר, כי אנחנו לא יכולים להשיג במקום הזה כלום. אבל אנחנו יודעים שיש שם למה, כי בסוף במלכות אנחנו נראה שהיה שם. שהחוכמה כבר כן יש לה איזשהו כיוון. לאן היא לוקחת את הכתר הזאת? לאן היא לוקחת את הרצון הזה? לאן, איך היא רוצה להלביש את האוויר הקדמון? החוכמה כן יש לה גבול מסוים איך היא מלבישה אותו, ורק כך היא מלבישה אותו, והיא לא מלבישה אותו בצורה אחרת. יש כאן סוג של צמצום. מכת חושך לכן נגד חוכמה. הכסיל בחושך הולך. הוא החי שבה מדבר. וההפך של חוכמה זה איוולת. צרי בינה. פה בשתיים הראשונים קמץ זה עניין של לקמוץ, לסגור משהו, לחסום משהו. למה? הכתר אי אפשר להבין אותו. אז זה כאילו השמיים סגורים. אתה לא יכול איתו להגיע לשום ציור. חוכמה זה פותח את האפשרות שלנו לחשוב. רק שנייה, לאן הוא הולך? מה הוא רוצה? צרי זה כאשר כבר יש שתיים. פיצול. וזו הבינה. למה בינה עושה פיצול? בינה היא בלב. בבינה אתה פתאום קולט שאתה קיים. ברגע שאתה קולט שאתה קיים, יש כבר שתיים. אז הבינה זאת הבנת הלב. הבנת הלב זאת אומרת שיש מישהו שמבין. ולכן שלושת הכוחות האלה, שכל, משכיל, מושכל. כתר, חוכמה, בינה. ואז אנחנו נראה את זה גם בגדול. שכל, נשמה, משכיל, רוח, מושכל, נפש. שכל, במוח, משכיל, בלב, מושכל, בכבד. ודרך השלושת הכוחות האלה, יצא מישהו ממשהו. או יצא מישהו מעין, מלא כלום. זה משהו, כי אנחנו יודעים שיש שם כוח, אחרת לא היה. וזה כלום, כי אין שום תיאור, אין שום אפשרות, אין שום דרך. אין חזור. זה כמו שהאות שנכתב על ידי הסופר, ינסה להבין מי זה הסופר שכתב אותו. הסופר בעצמו לא מכיר את עצמו, מה האות ידע עליו. ופה יש דרגות על גבי דרגות שעשו אותנו. כולם ביחד עשו אותנו. אז איך אנחנו נראה את מי שעשה את כולם? אז פה בבינה שמנו את השם יודוו. יודוו זה גם בגימטריה איה. ואלוהים זה גם בינה, כמו שאנחנו יודעים בפסוק. בראשית ברא אלוהים מדבר על הבינה. כי הבינה כותבים אלוהים בניקוד של שם הוויה. וזה בגלל שממנה דינין מתארין. ששם מתחיל להתעורר הדינים בכוח של הבינה, שהבינה זה כבר הציור, זה כבר מה שיוצא אצלנו בצורה של כוח הדמיון. וזה האות ה' הראשונה שנקראת אימא, והיא בלב, והיא הצומח שבה מדבר. כי כאן עניין של הגבורות, תמיד בצד השמאלי, וכאן בצומח זאת אומרת שיש חוסר רגישות, יש סדרים שהסדרים לפעמים קובעים גם כאשר לא מתאים למצב. ואז מזה יצא דינים, ואז יצא חיכוכים. והפך שלו שכלות. מישהו מבין, אז הוא קולט על מה מדובר. והשכל הוא לא קולט, הוא לא מבין על מה מדובר, לכן הוא מדבר דברים שלא טובים לו. הוא משכנע אחרים להאמין דברים שלא טובים לו, והוא לא קולט למי הוא עובד. סגול, מידת החסד, השם שלו אל. הוא הראשון של המידות, נקרא גם הראשון של ששת ימי בראשית, ו הוא הסיבה לכל השאר. זאת אומרת, כל המידות באים רק בגלל החסד. אם לא היה חסד, לא היה גבורה. גבורה אין לה כוח לצד עצמה, כמו שאומרים במקומות אחרים.
אלא הגבורה היא תוצאה של החסד. רק בגלל שיש חסד, לכן יש גבורה כדי להוציא את החסד הזאת בצורה הנכונה ולשמור עליה. אז זה, פה אנחנו שמנו את זה, באיזה כוח זה בתוך הבן אדם, זה שכל מתפשט. מה זה שכל מתפשט? זה כוח שנותן לבן אדם לקבל עוד ולהיות עוד ולהביא עוד ולהתאחד. וכל הדברים שגורמים לו שיהיה בנחת עם הסביבה, זה בא מהמידה הזאת. והוא החי שבחי. כאן אנחנו נכנסנו למידות של הלב, ולכן אנחנו בתוך החי. והוא החי שבחי, זאת אומרת, שבמידה הזאת, הוא מוציא את הצד של הלב, כמו שהלב באמת רוצה. הלב רוצה להביא ולהתאחד ולעשות נכון. וההפך שלו, אכזריות. שווה, הניקוד, מידת הגבורה, השם שלו אלוהים, וזה בניקוד של אלוהים, זה הכוח הכי קשה שיש בתוך העשר. והוא נמצא בשביל לשמור, ובשביל לתקן, ובשביל להחזיר את הדברים לאיזון. והוא השני מבין השש, והוא נקרא שכל מצמצם, שהוא מקטין את הדברים ונותן להם גבולות. והוא הצומח שבחי, הוא החלק הקשוח שבחי. הוא לא נותן לאנשים לעבור כאשר זה לא מתאים לפי הסדר שלו. וההפך שלו זה פחד. בן אדם שאין לו גבורה, הוא מפחד. לכן במידה הזאת נקרא פחד יצחק, בגלל שמרוב שיצחק היה דבוק בגבורה של הבורא, הוא היה תמיד בפחד. הוא לא הצליח לראות את העולם כמו שאברהם ראה את העולם, כי הוא תמיד היה דבוק באיך שומרים על הקדושה, איך שומרים על הכלים, כדי שהכוחות העליונים יתלבשו בו נכון. ספירה הבאה, ניקוד הבא, חולם, זה תפארת. תפארת היא גם הדעת, היא נקראת הבריח התיכון, הנקודת המרכז של כל העץ חיים, ולכן העניין של חולם, שזה אומר שיש נסיעה. כל נסיעה, כאשר הייחוד יוצא לפעול, זה נקרא חולם, שזה מתחיל את הנסיעה שלו, ואז בתוך החולם יש לו כל מיני אפשרויות לאן הוא נוסע, לאיזה כיוון הוא חולם. אז התפארת, זה בעצם השם הוואי, זה השורש שאנחנו עובדים אליו, שזה גם הדעת. הדעת, ששם יש עץ הדעת טוב ורע, אז כאשר יש את התפארת, זאת אומרת שאנחנו נדבקים בעץ החיים, ואנחנו מתרחקים מהעץ הדעת טוב ורע. כאשר אין את התפארת, כאשר נופלת התפארת, אז אנחנו נכנסים לעולמות שיש בהם טוב ורע, ואז אנחנו צריכים להיות הרבה יותר זהירים. אנחנו פתוחים לכל מיני כישלונות. אז השם הזה שומר עלינו כאשר יש לנו אותו. שזה השם הוואי, זה השם הידוע. וזה שכל שמאזן בין ההתפשטות והצמצום. שיודע להתאים את עצמו למצב הנוכחי, ולכן הוא המדבר שבחי. שתמיד המדבר אנחנו באמצע, אנחנו בקו הממוצע. והחי שבכוח זה בצד הימין שלו, והצומח זה בצד שמאל. אז גם פה אנחנו רואים, השכל מתפשט בצד ימין הוא החי, השכל מצמצם הוא הצומח הוא צד שמאל, והשכל המאזן באמצע הוא המדבר. כי הוא יודע מתי צריך לצמצם ומתי צריך להתפשט. וההפך של לפאר זה חרפה. שזה אנחנו רואים לפעמים איך עם ישראל מתלונן על חרפת הגויים, שהקדוש ברוך הוא שם אותנו במצב כזה שקשה לנו להתפאר. ואז יש מלופים נצח, שזה השם צבאות, וזה שכל שמתגבר ומנצח ונותן לדברים קיום, שיהיה להם גם עתיד. זה הכוח החי שבה צומח, ההפך שלו חולשה. חיריק זה הוד, אלוהים צבאות, שכל נכנע, שזה עניין של ענווה, עניין של הודאה, להודות על דברים, זה בא מהמקום הזה. צומח שבה צומח, ההפך שלו בושה. שוריק יסוד, שזה השלוש נקודות שכולל את כל המרכז, יסוד, תפארת וכתר. והשורק הוא, קוראים לו אל שדאי, הוא שכל שמקשר,
בין כוחות ובין דברים, ולכן הוא השכל של פרי ורבו, שכאשר גבר ואישה מתייחדים, זה דרך הכוח הזה, והוא המדבר שבצומח. וההפך שלו בדידות. והאחרון זאת האות בעצמו שמקבל את הניקוד, האות בעצמו נקרא מלכות, השם שלו אדוני, ההי האחרונה שבה שם, וזה נקרא אצל הפילוסופים שכל הפועל. שכל הפועל זה השכל שמוציא לפועל את כל התשע. אז אנחנו רואים תמיד רק שכל הפועל. אנחנו לא יכולים לראות את הכוחות האחרים. מי השכל הפועל, לפי איך שהוא פועל, אנחנו מבינים מי נתן לו פקודות ומאיפה הם הגיעו. אז המלכות זה השכל הפועל, שזה ההיא האחרונה של השם, ומייצגת את הדומם, שבה כולם חיים, זה הגוף, וההפך של המלכות חורבן, שכאשר הנקודות לא מהירים את האות, אז האות לא יכולה לפעול. אז אלה העשר. גם בזה יש הרבה שיטות. ניסיתי לקחת דברים פשוטים שאפשר להתייחס אליהם בקלות. עכשיו אנחנו נתקדם הלאה, ופה יש הרבה יותר שיטות, ואני לקחתי מה שהיה נראה הכי פשוט להסביר, וגם מבחינת הצורה של העץ חיים, שהעץ חיים באמת ייראה בצורת האדם, כדי שאנחנו נוכל להתייחס לכוונה שלו הראשונה. ואז לפי השיטות, כל אחד עם השיטות שלו, אם אנחנו נסתכל לפי השיטות, נראה שיש סדרים שונים, איפה שכל האיברים נמצאים בצורה מבולבלת על על העץ חיים, אבל זה כבר דברים עמוקים שאנחנו לא מתייחסים אליהם כעת. העניין שלנו זה להבין את התהליך, איך הדברים יוצאים לפועל מבחינת הרעיון. הכוחות צריכים לעבוד עליהם לפעמים הרבה זמן, על כל כוח וכוח, עד שהוא מקבל את המקום שלו ואת הצבע שלו והוא מתחיל להיות פעיל בתוך הנפש. אבל הרעיון פה זה להבין מהי השפה הזאת של התורה, מהי השפה של לשון הקודש ומה הכוונה שעל זה נתנו את הכל ואמרו שזה יותר חשוב מהכל. איך זה יותר חשוב מהכל? ופה אנחנו נראה שבעצם זה הכל, זה מסביר את הכל. והמידע על הכל זה הגישה לכל, זה המפתח לכל. ולכן זה יותר חשוב מהכל. זאת אומרת, אין לנו כלום רק כאשר יהיה לנו את המפתח. ופה המפתח נטמן בשפה כי כל הארמון נבנה על ידי השפה. אז גם כל המפתחות הן בשפה. וגם כל ההיכלות הן בשפה. וגם כל הדרכים שאפשר להשיג משהו במיקום הזה, זה דרך שפה. וכמובן שבתוך ההיכלות האלה הם אורות אמיתיים שבאים מהנפש שלא קשורים לשפה. הם היו שם לפני שפה. אבל בגלל איך ש תכנתו את המוח שלנו, הדרך שלנו היחיד להשיג את האורות האלה זה דרך שפה. זה לשבור את החומות שבנינו בשפה ולבנות היכלות שיכולים לקבל אור דרך השפה. אז פה אנחנו נראה את השיטות. אנחנו לא נתייחס לשיטות, אנחנו נראה את הסדר הזה. ובסדר הזה זה מתאים להרבה שיטות, וגם זה תופס את הדברים כמה שאפשר בצורה מסודרת, שהאותיות הולכים לפי הסדר, וגם בעץ החיים הם הולכים לפי סדר מסודר, ואפשר לראות אותם כל אחד במקום שלו. אז נתחיל כך. שלוש אמות, א' מ' ש'. הם שלושת הנתיבות הבאות. הא' מייצג את רוח, מייצג את כוח הלשון, שהיא מכריעה בין זכות וחובה. הכוח שברא אותה זה האות וו. המיקום שלה בגוף, הגבייה, זה כולל ריאות ולב, וזה כוחות הנשימה, שמכניסים את האוויר לתוך הדם. האוויר הקדמון צריך להיכנס לתוך הדם, כדי שהמוח יוכל לחיות בה. אז כדי שיהיה אוויר בתוך הדם, יש לנו את הריאות ואת הלב, הם עושים את הפעולה הזאת. שהריאות מכניסים את האוויר, שמים אותו בתוך הדם, ואז הלב נותן, משפיע את הדם לכל האיברים. אז הנשימה מיוצגת באות הזאת, באות א', והיא הכוח של הדעת, והכוח של הדעת היא נבראה, וההפך שלה חושך.
זאת אומרת, הרוח הזאת, כאשר היא חיה והיא מכירה את עצמה, אז היא פעילה. וכאשר היא לא פעילה, אז היא לא מודעת. אז היא לא מכירה את עצמה. השני זה מים, ובשלישייה שהיה לנו זכות חובה ולשון מכריע, נשים עכשיו פה את המים בחובה, גם שאפשר גם לשים את האש בחובה, אבל פה בגלל שאנחנו שמים, כמו שנראה בעץ החיים, שהשין הוא בראש, במוח, והאלף הוא בלב, והמם הוא בבטן, אז כאשר אנחנו שמים את זה במיקום הזה, אז המוח מייצג קו זכות, והלב מייצג המכריע, והבטן מייצגת את הקו חובה. כי היא החלק הצומח, כמו שאמרנו, היא החלק הקשוח יותר, שהיא לא מוכנה ללכת לאן שצריך, היא לא מבינה על מה מדובר. היא לא רגישה מספיק, היא לא קולטת. אז פה שמנו את זה קו חובה, ואי ה-A ואי הדם, שנמצא, ושמייצרים גם בעצמות, אבל מאבדים אותה בבטן, והאוכל נותן לה את, את האנרגיה לעשות את זה, והיא על ידי כוח בינה, וההפך שלה בור. כאשר יש לנו תור ובור וחושך, זה אלה שלושת הכוחות האלה, כאשר הם בהפך, כאשר הם נכנסים לעולם התמורות. שבעולם התמורות, הכוחות הפנימיים שלנו שמציירים את המצב שלנו, הם לא מספיק בנוח כדי לצייר נכון. אז יש כל מיני דרגות איך זה פועל ומה מתבלבל. אבל תוהו זה אומר שאין עדיין סדר מסודר. אין חוכמה שמאחדת את כל החלקים של הנפש. ולכן הנפש יש לה חלקים של חיים, שלא מתאחדים. אז יש לה נגיד את חיי המשפחה וחיי העבודה וכל מיני דברים שמעניינים אותה, אבל אין משהו פנימי שבאמת מאחד את הנפש הזאת, מה היא רוצה ולמה היא עושה את הפעולות שלה. אז כאשר אין את הכוח המאחד, זה נקרא עולם של תוהו. כי זה עולם שגם בחוץ האנשים לא מתאחדים, הרצונות לא מתאחדים, אין באמת הבנה מה הכיוון ומה הרצון. וזה פתח לכל מיני מקרים לא טובים, כי זה אומר שהחוכמה לא מעורבת בתהליך. ובואו זה קשור למים, קוראים לזה בחזל אבנים מפולמות שנמצאים בתהום. וזה קשור שכאשר בן אדם מתחיל להתעורר, מתחיל לצאת מעולם של התוהו ומתחיל לאחד את הכוחות, אז הוא רואה כבר שיש איברים והם פועלים בו, אבל עדיין הוא לא יכול להבחין מי זה האיבר שפועל ואיך הם פועלים. אז הוא מכיר את האותיות, הוא מתחיל לדעת שיש אבנים, אבל עדיין הוא לא מכיר איזה אבן פועלת באיזה צורה. אז הוא עדיין בעולם מבולבל, אבל הוא פחות מבולבל מהתוהו. והחושך זה אומר שהבן אדם כבר הגיע למצב שהוא מבין את הסדר, איך האיברים אמורים לפעול. אבל עדיין הוא נמצא בסביבה שלא מבין את הסדר, ולכן הוא עדיין לא יכול לראות את העולם ולדעת מה, איך היא הייתה אמורה לפעול. אז הכלים שלו הוא כבר איכשהו שולט עליהם. אבל העולם החיצוני עדיין מבלבל אותו. הוא עדיין לא רואה את המציאות. אז זה, כל אלה הם קליפות שגורמים לנפש להיכנס לגלות. ובאמת, כמו שחזל אומרים לנו, שהקליפות האלה הם גרמו לגלויות. זאת אומרת, עוד לפני שנברא האדם, כבר ידענו שהוא יהיה בגלות. למה? כי עוד לפני שנברא האדם, הארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך. זאת אומרת שזה כבר היה מוכן שכך יצא לפועל. אז עכשיו נתחיל להסתכל בעץ החיים ונראה את הצורה. יש את השלישייה העליונה, כתר חוכמה בינה. אם אנחנו שמים את הדעת, אנחנו מוצאים את הכתר, אז הדעת הולך, חוכמה בינה דעת, זה הולך מתחת לחוכמה ובינה ומעל החסד והגבורה באמצע, בין התפארת והכתר. ובאמת שם אנחנו רואים את האות ד' שהיא עוברת את הדעת.
ואחר כך חסד גבורת תפארת. כתר חוכמה בינה מייצגת את הכוח של הנשמה, הכוח העליון, הכוח השכלי. חסד גבורת תפארת, הכוח של הרוח, הכוח של המידות. נצח הוד יסוד, הכוח של הנפש, הכוח של היציאה לפועל. מלכות הגוף, היציאה לפועל, הפה, החלק התחתון. אז האותיות שאנחנו ראינו, א' ממשין, הם נמצאים, א', מחברים חסד וגבורה, שזה במקום של הלב, איפה שהמידות מתחברות. מ', בין הנצח והעוד, שזה בכוחות הפעולה, בבטן, בכבד, איפה שיצאים הכוחות לפועל. ושין במוח שמחבר בין החוכמה והבינה. אז אלה שלוש קווים שנמצאים בקווים ישרים שנמצאים מצד לצד. עוד מעט נראה, קווים ישרים שנמצאים מלמעלה למטה, אלה השבע כפולות. אז שלוש אמות, קווים שנמצאים ישרים מצד לצד. איפה יש אותם? רק שלוש פעמים. חוכמה בינה, חסד גבורה ונצח והוד. ואלה המקומות איפה שמתאזנים הדברים, שם המקומות שיש לנו איברים שמנהלים את כל המערכת. ולכן אנחנו קראנו לזה במשנה שלוש אבות, שלוש, שמהם יצאו שלוש אימות. זאת אומרת, כוחות עליונים, שמהם יצאו כוחות שפועלים, והכוחות האלה הם הכוחות המרכזיים שמהם יצא הכל. מהמוח, לב, כבד, יצא כל הגוף. כל מה שאנחנו נמצא בגוף הם המשרתים של המוח, הלב והכבד. כמו שראינו שהריאות משרתים את הלב. הלב היא מביאה חיים לכל הגוף. כדי להביא חיים היא צריכה להכניס את הנשימה לתוך הדם. אז יש לה את הריאות שישרתו אותה ויכניסו את הדם, את האוויר לתוך הדם. ואז היא תעביר את הדם לכל הגוף. אז עכשיו אנחנו עוברים לשבע כפולות. עוד ב' נשים אותו בצדק. אז הסדר שלקחתי פה זה הסדר של המידות. שמי שברא את המזל, את הכוכב לכת. הכוכב לכת הראשון צדק זה במידת החסד. והכוח שלה זה עושר ועוני. עכשיו המידות האלה, השבע, אנחנו נראה שהם צירופים של אותיות, כל האותיות מצורפים מהשם, כי הכל פה אנחנו מדברים רק על השם. מי זה השם? זה הכוח שמתלבש ראשון, זה הכוח הראשון שיש לו צורת אדם, יש לו צלם אלוהים. מה זה צלם אלוהים? שהוא בצורה של העץ חיים, הוא בצורה של 32 כוחות, כך הוא יוצא מן הכוח אל הפועל. אז הכל בנוי מאותיות, איזה אותיות? י', ה' וו'. אלה שלוש אותיות משמם הכל בנוי. אז קודם היה לנו י', ה' וו' לבד. שזה אש רוח ומים. א' מ' ש', אמרנו, א' הוא היה הו', המ' היה ה', והש' היה היוד. עכשיו אנחנו נצרף מזה, בגלל שיש לנו שלוש, מה יצא לנו? שש אפשרויות, שש צירופים, שזה יהיה שש מידות. ואז הכל ביחד, הכלי שמקבל אותם, זה יהיה המידה השביעית. אז פה, בצדק, מידת החסד, האותיות ישרות, י', ה' וו'. ובנפש רומז לעין ימין. כאן לקחתי סדר שיסתדר עם הצורה של עץ חיים, שיהיה בצורת האדם, כמו שאנחנו מכירים. אם אנחנו נסתכל על הגרסאות השונות, האיברים הם בכל מיני מקומות. אז צריכים להבין את העומק של הדברים. אנחנו עושים את זה בצורה פשוטה, שיהיה הכי קל להתייחס. עין ימין בצד ימין, עוד ב' בצד ימין בין החוכמה והחסד, כמו שמתאים. ואז עוד ג', מאדים. למדנו על הכוח הזה, הוא ממונה על שלום ומלחמה. הצירוף שלו, י' ו' ה'. עוד פעם התחלנו עם היוד, למה? כי זה עין. אז אם העין ימין מתחיל עם היוד, גם העין שמאל מתחיל עם היוד, יש לנו שתי צירופים, ו... הוא נברא במידת הגבורה. והוא נמצא על העץ החיים בין בינה וגבורה. אז הבינה יוצאת כוח מאדים, ועל ידי זה מוציאה את הגבורה
מן הכוח אל הפועל בנתיב הזה. עוד דלת, חמה, שמש, הולך מהכתר עד לתפארת. זה הכוח חיים. זה מה שנותן חיים. זה הרצון שחי, ואז בתפארת בעצם הוא מקבל את הצבעים של החיים שלו, איך הוא יצא באיזה מידות. החיבור שלו זה וו יודי, והוא הנחיר ימין. הוא נחיר שזה נותן חיים, הוא נברא על ידי תפארת, וההפך שלו זה מוות. והוא הולך, כמו שאמרנו, בין הכתר לתפארת, שבעצם שם זה המקום של הדעת. זה האור של הדעת בעצמו שמחבר שם, והדעת הזאת זה האדם. זה הכוח של האדם. כאשר הדעת הזאת נכונה, אז אנחנו נצא מהגלות. חף שבתאי, ממונה החוכמה ויובלת, הצירוף ה' י' ו', פה אנחנו באוזניים, אוזן ימין, אוזן מתחיל עם ה', אז אוזן ימין ה' י' ו', מידת הנצח, ונגדו, זה הולך בין חסד ונצח בעץ החיים, ונגדו נוגה, עוד פי, חן, אוזן שמאל, ה' ו' י' חן וקיור, מידה של הוד, הוא בין גבורה להוד. אז אנחנו יוצאים, רואים איך המידות יוצאים אחד אחד, ומייצרים את הכוחות, מייצרים את השמיים. ואנחנו רואים איך השמיים בעצם זה בן אדם גדול, יש לו עיניים, יש לו אוזניים, יש לו נחיריים. כל הכוחות שאנחנו מכירים אותם, השמיים יש להם. ועכשיו אנחנו באות רש, כוכב, זרע ושממה. הצירוף שלו וו היוד, למה? הוא הנחיר השמאלי, הוא גם ממונה על חיים, אבל פה החיים יוצאים כבר להמשך, לדורות הבאים. הוא במידת היסוד, והוא אנחנו מוצאים אותו בין התפארת ליסוד. ואז אנחנו רואים עוד תף, לבנה, ממשלה, היא בעיקר האות ה' האחרונה של השם השלם, שהיא הכלי של כל היוד ה' והוו. כל היוד וה' והוו נכנסים לתוך ה' ואז יוצא לפועל, וזה הפה. כל מה שנכנס דרך העיניים, האוזניים והנחיריים יוצא דרך הפה. וזאת מידת המלכות, ממשלה ועבדות, אותה אנחנו מוצאים מהיסוד למלכות, שבעצם מה מראה לנו פה? שכל האורות מגיעים למלכות רק דרך הנתיב הזאת שהיא הלבנה. אין שום נתיב אחרת איך יגיע שום דבר למלכות, והמלכות היא המקום היחיד איפה שיצאים דברים לפועל. זאת אומרת ששום דבר לא יוצא לפועל בלי הכוח של אות תף, שהיא הלבנה, שהיא האות ה' האחרונה של השם. אז פה ספרנו את השבע הכפולות, פה ראינו את כל הקווים שיוצאים מלמעלה למטה. וראינו איך הכלים האלה, הכוחות האלה, מוציאים בעצם מן הכוח אל הפועל את האפשרות שהמידה הזאת תאיר בעולם הזה. ועכשיו אנחנו עוברים ל-12 פשוטות. פה הנוסחאות אפילו יותר מבולבל. ופה שוב שמנו סדר שיהיה קל, שיהיה אפשר להבין ולראות איך זה מסתדר בצורת האדם. אז אות ראשונה ה', תלה, הכוח שלו ראייה, השם פה לפי הסדר, כי פה שוב אנחנו ניקח את האותיות ונייצר צירופים. זה כל השורש של הדבר, זה ההבנה שאנחנו צריכים להגיע אליה, שכל מה שאנחנו מייצרים פה זה רק צירופים על גבי צירופים ולא קרה שום דבר. אז כאשר אני אומר תלה, זה יכול לשמע כאילו איזה יציר שאין לו שום קשר למה שדיברנו עד עכשיו. הוא תלה, הוא סוג של חי, הוא יש לו טבע משל עצמו. אבל לא, אנחנו לא רוצים להגיד את זה. אנחנו רוצים להגיד שכל התלה זה כאשר אנחנו מצרפים אותיות שהם אש, רוח ומים, שהם א', מ', שין. ולכן אנחנו כל הזמן חוזרים ל-י' ו-ה' ו-ו'. אז כמו שהשש מידות אנחנו יצרנו מצירופים של י' ה' ו-ו', עכשיו כאשר הוספנו את ה' האחרונה, יש לנו 12 צירופים. אז פה הנפשות האלה כולם לפי הצירופים שלהם. הצירוף מייצר את הכוח ולא הפוך. אז שלא נתבלבל וניטה ונראה שמות של כל מיני דברים, ואנחנו נגיד, אני לא יודע מה זה הקרב, אני לא יודע מה הטבע של סרטן, אבל אתה כן יודע את הצירופים של השמות, שזה השורש של הדברים. ואז יש לנו את השבטים, יש לנו את הכוחות בנפש, שזה איברים בגוף, ויש לנו גם את החודשים,
והחודשים אנחנו יכולים להסתכל לפי החגים ולפי איך הם נמצאים בסיבוב השנתי, לפי העונות. כל אלה ייתנו לנו טעם וצבע להבין את כל הכוחות האלה. וגם אנחנו יודעים על הכוחות האלה שהם לפי היסודות, אש, רוח ומים ואפר. שזה בעצם השורש של הכוונה של הצירופים, שאנחנו מצרפים בתוך כל כוח וכוח את האש ואת הרוח ואת המים. ויש בכל כוח אחד, כוח שהוא יותר חזק מהשני, שהוא העיקר, הוא היסוד. נגיד בתלה זה כוח האש שבו מתחילים, ואז יש לו גם את הרוח וגם את המים וגם את האפר. בכל כוח יש ערבוב של כוחות. אז שלא נחשוב שהכוחות האלה הם פרודים, והם פתאום, עכשיו הוא חשב לייצר כך, ועכשיו הוא התחיל לצייר כך, לא. הציור הראשון מתקדם, וזה אותו ציור, ועכשיו הוא עובר שלב חדש. עכשיו אנחנו מצרפים אותו עוד פעם. ולכן הוא מקבל צבעים שונים. אז זה מה שאנחנו רואים פה באות ה', שהוא התלה ראייה, שהוא השם הוואי כסדרן. זאת אומרת, הצירוף הראשון, כמו שהייתי מצרף אותו, ככה הוא יצא לי בצורה הזאת של תלה, וזה יד ימין, וזה ראובן, וזה ניסן. וזה אנחנו גם נראה פה בעץ החיים, שהוא מביא אותנו מן הכתר אל החוכמה, הוא הכוח הראשון שיצא מן הכוח אל הפועל, כדי לייצר את הספירה השנייה. אז הוא הכלי הראשון של האור, שיצא מן הכתר, ומשם דרך הנתיב הזאת מגיע לחוכמה. ואנחנו נראה גם שהכוח הזה, הוא הרוח אלוהים שמרחפת על פני המים. כי זה הכוח של השם הוואי, זה הכוח המקורי. בגלל זה החודש הזה לכם ראש חודשים. שמשם הכל יוצא, משם הכל מתחיל. וזה השם אלוהים שבראשית, של בראשית, שמגיע אחרי הכתר, בראשית ברא אלוהים, שזה הכתר, מגיע ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, שזה הכוח הזה של תלה. אחר כך יש לנו את הוו, עוד וו, מידה שלו שור, כוח שלו שמיעה, צירוף שלו יוד ה' ה' וו, איבר שלו יד שמאל, השם של השבט שמעון, והחודש אייר. וזה יוצא מן הכתר אל הבינה, עוד וו. וזה, אם אני זוכר נכון, ויבדל אלוהים בין אור בין החושך, שזה מידה של גבורה. אז אנחנו ניכנס לזה יותר שבוע הבא, לראות באמת כל כוח וכוח איפה הוא מופיע ב-32 כוחות של בראשית, שבהם נברא הכל. ואחר כך יש לנו עוד זין, תאומים, כוח של ריח, יוד וו היי היי, דקין, דקין זה כוח של, זה אחד מה... כוחות העיכול. השם של השבט זה לוי והחודש סיוון. ואנחנו מוצאים אותו שהוא מחבר בין חוכמה וגבורה. חטא סרטן לאיתה. ה' ו' ה' י'. פה הצירוף הלך הפוך לגמרי. ופה אנחנו נראה, הולכים עדיין לפי הסדר. ריאה שמיעה ריח לאיתה. זה לפי הסדר של הבן אדם, מתחיל עם העיניים, אחרי זה אוזניים, אחרי זה אף, אחרי זה פה. ואחר כך יהיה שיחה, שזה גם עם הפה. אז פה, באכילה, זה השם הפוך. פה אנחנו, במקום שאנחנו נקבל כוח מהרוחני על הגשמי, שזה איך שיצא כל הכוחות לפועל, יוד ואז ה' ואז ו' ו' פה אנחנו אוכלים, שמה זה אומר? שאנחנו מקבלים עכשיו חיות מהגשמי. הגשמי נהיה רוחני. איבב, איוד. הולך בדיוק לאחורה. וזה הקורקבן, אשר, מאשר שמנה לחמו, חודש תמוז. ואותו אנחנו מוצאים בין בינה לחסד. עוד תת, אריה, שיחה. איבב, יוד, הי. איבר כבד, שבט יהודה. והחודש אב. בחודש הזה יש את כל הכוח שלנו. ולכן בו אנחנו צמים בגלל ש לקחו לנו את הכוח הזה דווקא בחודש הזה. ועוד תת אנחנו מוצאים אותו בין חוכמה לתפארת.
שזה מתאים ליהודה. אות יוד בתולה, שינה, ה-ה-ה יוד וו, קיבה, בנימין אלול, אותו אנחנו מוצאים בין בינה לתפארת. למד מוזניים, רוגז, וו-ה-ה יוד-ה, מרה, זה האיבר, השבט דן והחודש תשרה. והוא נמצא בין חסד לתפארת. פה אנחנו רואים מידה של גבורה שמושך את החסד אל התפארת. מה זה אומר? אם החסד הולך למידת התפארת, לאיזה כיוון הוא הולך? הוא מתחשך, הוא נהיה פחות. כי במידת החסד הוא חסד בלי גבול. במידת התפארת אנחנו נשלב את החסד עם הגבורה. אז בעצם עמידת הרוגז יפחית את החסד ויתאים אותו לתפארת. אז לכן המוזניים, הכוח של תשרי, הכוח של ראש השנה, זה חסד לתפארת, ואז החסד נכנס לתוך הכלי שלו, שעל ידי שאנחנו מעוררים מידת הדין בכסה, אנחנו מזכירים לכולם שיש גם צד אחר, על ידי זה אנחנו מעוררים את מידת הרחמים, שאנחנו מכניסים את החסד לתוך הגבורה, מצמצמים אותה, ואז אנחנו מגיעים לתפארת שהיא מידת הרחמים. וגם הפוך, אנחנו נראה שעכשיו עוד נון הקרב שחוק, וו ה' ה' י', האיבר תחול, שהיא ממונה על השחוק ועל הבכי, נפתלי השבט, חודש חשבן, והקו הוא מגבורה לתפארת, שפה על ידי השחוק, הוא דווקא משחרר את הגבורה ולכן מגיע לתפארת. אבל כמו שאמרנו בעניינים האלה, המון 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 גרסאות. אז מי שרוצה לעיין ולראות את האפשרויות, זה בלי סוף, ויש לזה המון המון השלכות במציאות, במשמעות של הדברים ולאן צריך לקחת אותם, אבל אנחנו עכשיו לא בעניין הזה. סמך קשת הרור, וו יוד ה' ה' כליה ימין יששכר, עוד כסלב, זה בין נצח לתפארת. עוד עין גדי, כוח של מעשה, היוד היוו, כליה שמאל, גד, זה השבט, טבת זה החודש, והמיקום, תפארת להוד. צדיק דלי, הילוך, היוד ווה, רגל ימין זבולון, שבט היא החודש, והמיקום שלו בין נצח ליסוד. ו... קוף דגים, תשמיש, ה-ה-ה ואביוד, רגל שמאל, יוסף אדר, המיקום שלו, הוד ליסוד. אז פה אנחנו רואים איך כל הכוחות האלה בעצם נכנסים לעץ הזאת, לעץ החיים. העץ החיים נמצאת בכל חלקיק של אוויר. ואנחנו מפעילים את האוויר הזאת. ולפי איך שאנחנו מפעילים אותו, לפי איך, ככה היא מפעילה אותנו. וזה, אלה הם הממדים של העולם, אלה הם זרועות עולם. מה זה אומר זרועות עולם? בדברים האלה אפשר להתפשט, בלי סוף, אבל אין שום מקום אחר שאפשר להתפשט, אין כלים ואין אפשרות, יש רק דמיונות וציורים, שגם זה רק שימוש של אחד מהכוחות פה. כאשר אנחנו מדמיינים, אז אנחנו משתמשים בכוחות של פה, אבל אנחנו משתמשים בצורה שאנחנו לא מודעים מה אנחנו עושים. אז עדיין אנחנו מפעילים, אלה הם הכפתורים של המציאות בעצמה. אלה הם הכפתורים של היקום. כשאנחנו לוחצים את הכפתורים, אנחנו מפעילים את היקום. ואנחנו תמיד לוחצים על הכפתורים, כי אלה הם נותנים לנו את האפשרות להתקיים. זה לא דבר חיצוני שאנחנו אומרים, עכשיו אני נכנס למשרד, ועכשיו מה אני מקליד? לזה אתם תשמעו. לא, אנחנו מקלידים 24/7. הכפתורים לא מפסיקים לתקתק. ו... לכל הכפתורים יש משמעות, איך לחצנו, מה לחצנו, מה לחצנו ביחד, ומי נגד מי, ומי אוהב את מי, ומי מסתדר עם מי, ומה יש לנו בעיה, ומה אנחנו מפחדים, ואת מה אנחנו אוהבים, ומה רוצים יותר, ומה רוצים פחות. הכל נמצא, הכל שמור, וזה מה שמייצר את כל מה שיש. זאת אומרת שבכל איבר ואיבר יש את אותו תהליך, יש את אותם 32, יש את אותו דבר, והאיבר הזאת עושה את זה כמו שהחלקיק עושה את זה. כמו שהאדם השלם עושה את זה. כמו שאנחנו רואים פה בציור בעצמו, שאותו קומה יש לנו בתוך הראש, כאשר ראינו עיניים, אוזניים, אף ופה, ואותו קומה יש לנו בתוך הגוף, כאשר ראינו
שהידיים והרגליים והכליות, הכל בתוך אותו קומה, זה קומה אחד, שיצא לנו בכל מקום וכל דבר, והכל מתאחד כאחד מהשורש שיודע את כולם, שמכיר את כל האפשרויות. וזה, כשאנחנו רואים פה את העץ החיים, איך שהוא יצא, דיברנו על זה שהוא 3 כפול 3, בגלל שיש את הכתר במקום הדעת, זה קצת יותר קשה לראות את זה, אבל אם אנחנו נבין שהכתר הוא בעצם כמו מראה אל התפארת, ולכן החוכמה, כתר בינה, זה בעצם מראה שיצא אחר כך כחסד גבורה תפארת, אז אנחנו נראה את השלישייה, והשלישייה הזאת אמרנו כבר שזה נפש, רוח ונשמה, חיה יחידה הם בתוך הנשמה, ולכן החוכמה היא כוח החיה, והכתר היחידה, וגם כתר חוכמה בינה יוצא מהכתר, חסד גבורה תפארת יוצא מהחוכמה, ונצח הוד יסוד יוצא מהבינה. ובגוף שלנו אנחנו נראה, הרצון הוא מעבר לגוף, אין לו מקום, ואנחנו יכולים לייחס אותו לגולגולת, למקום שאיפה אין תזוזה, יש רק רצון חיים שזה יציב, ומשם יוצא כל מיני תנועה. ואז יש לנו הכוח החוכמה, שהיא מתפשטת וממנה נהיה כל הכלי נשימה. אז כל מה שקשור לנשימה, היא מכוח החוכמה מתפשטת. וכל מה שקשור לעיכול, כל מה שקשור למאכל, כל מה שקשור להחזקת הגוף, זה קשור לכוח הבינה. אז הימין מחזיק את הרוח, והשמאל מחזיק את הגוף. הימין מייצר את הרוח הפנימי, הרוח הקדוש, והשמאל מייצר את המים שיחזיקו את הרוח. וביחד הם מייצרים את הדם. והכוח של הדעת זה הכוח של החיבור, זה הכוח של התולדה, זה הכוח שיוצא אחרי החוכמה והבינה כאשר הם מתחברים. אז יצא הכוח של הדת, כמו שהכתוב אומר, וידע אדם את חווה אשתו. אז אנחנו רואים פה את כל העץ החיים יוצא, שבעצם בתוך כל הצורה אנחנו רואים את השלישייה הראשונה, שהיא בעצם היחידה שהיא פעילה, ושוב, מה העניין שאנחנו מנסים לגלות? הכוח של הצירוף, שזה השורש של הבריאה, שזה השורש של הקיום, שזה מה שמזכיר לנו, שכל מה שקיים יצא מאותו מקום. ורק על ידי שצירפנו את הכוחות שוב ושוב, זה נראה כאילו יש שונה, זה נראה כאילו יש אחר. אבל הכל אחד, יחיד ומיוחד, שנזכה, שיתגלה הייחוד במהרה בימינו.